פרשת השבוע, פרשת תולדות, ולפני שנתחיל את הפרשה, נשאל שאלה. כמה אנשים אנחנו מכירים שלוקחים את החיים ברצינות? מה זאת אומרת החיים ברצינות? כשאתה חי, ואתה עובד, לומד, מתפקד, מתחתן, הולך, חוזר, אתה בעצם מבין למה אתה עושה, למה כל דבר קורה. כמה אנשים בעצם לוקחים את החיים ברצינות? לא לוקחים את הפרנסה ברצינות, לא לוקחים את האישה שלהם ברצינות, את החיים. אנחנו רואים בעצם, על תחילת הפרשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אז כל מי שקורא, אומר רגע, מה התורה? יש לה דיו מיותר? למה אתה אומר לי פעמיים, אלה תולדות יצחק בן אברהם? סימן שיצחק נולד מאברהם. אברהם הוליד את יצחק? למה פעמיים? אז רש"י מביא, משם המדרש, שהסיבה שהוא כתב, אברהם הוליד את יצחק, לפי שהיו ליצני הדור אומרים, מאבי מלך נתעברה שרה. או, אתם זוכרים שאבי מלך לקח את שרה? זה לא מאברהם, זה מאבי מלך. מה הראיה? כי הרי הייתה כמה שנים עם אברהם, ולא התעברה ממנו. לכן, כנראה זה מאבי מלך. לא מצאו מה להגיד שיצחק ממזר. כאילו, זה הלשון הרע ברמה הכי גבוה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שינה את פניו של יצחק כמו הפנים של אברהם, וכולם אמרו, אברהם באמת הוליד את יצחק. אבל בוא נשאל שאלה על הליצנים האלה. רגע. מה אתם אומרים? ששרה בת 90 יכולה ללדת או לא יכולה ללדת? מה ההיגיון שאישה בת 90 תלד? זאת אומרת שהשם עשה נס, ששרה תתעבר מאבי מלך. יש משהו היגיון בזה? הרי אתם חייבים להגיע לנס. אתם חייבים להגיע למשהו לא נורמלי. אז אם אלוקים עשה את הנס הזה על שרה, למה הוא לא יכול לעשות גם על אברהם וגם על שרה? מה תאמר? או, אבל אברהם ושרה נשואים הרבה זמן, מה קרה? זאת אומרת, אתה המתכנן של בורא עולם. בורא עולם, אם עד היום לא עשית, סימן שזה לא אתה. אתה לא עשית שמה. אתה מחליט על משהו אחר. כנראה זה מאבי מלך, ומאבי מלך זה כן הגיוני. שאישה בת 90 יהיה לה נס, אבל מה, לא שואלים שאלות על יצנים. למה? כי הם לא לוקחים את החיים ברצינות. כל מה שאפשר לבזות, להשפיל, לגדף, לחרף, עושים. מה אכפת לי? פעם מישהו אמר משפט עם בן אדם על כל מילה שהוא אומר אותה בטעות, או שהוא משפיל, או שהוא מבזה, או שהוא מדבר לשון הרע. היה משלם דולר, היה לו סיכוי להגיע לגן עדן. דולר. זהו. אמרת לשון הרע, שים דולר. אמרת עוד מילה לא במקום, עוד דולר. אמרת, פגעת במישהו, עוד דולר. למה? כי זה כן עולה כסף. היה פעם איזה קמצן אחד, שהוא אמר, אני אף פעם לא טועה. למה? כי על טעויות משלמים. זה קמצן. אומר, אני לא טועה, לא יכול להיות. מה, אני אשלם על טעויות? אבל האנשים כשהם לא לוקחים את החיים ברצינות, אז אומרים, כל החיים פה הם כלום. אין להם שום משמעות. אז מקסימום, אז מה נגיד, שהוא ממזר? אז הוא ממזר. אז מי אבי מלך התעברה שרה? מה הבעיה? נגיד, נזרוק, הלא כי מתהללה יורה זיקים ואומר, אך מצחק, אני הכל צחוקים, הכל סטנדאפ, עוד תוכנית, עוד מצחיק, ימינה, שמאלה, הכל כיף, הכל טוטים, הכל עגבניות, הכל מתוק, הכל כיף. מה הבעיה? הבעיה היא שאותם אנשים הם חיים בעצם במין שקר מתמיד. במין שקר שכל הזמן מביא אותם למצוא צחוק אחר. לא להתבונן בחיים. רגע, למה? מה אני עושה? אם אין תכלית לחיים, אם אין לי מה לעשות, אז למה לא לפגוע, לחרף, לגדף? הרב אורי זוהר, לפני שהוא חזר בתשובה, הוא היה פעם אחת, הזמינו אותו למסיבה בתל אביב אצל איזה מיליונר אחד עשיר. תוך כדי המסיבה, חלק שתו, חלק השתוללו, חלק לקחו סמים, כל אחד עם הנטף ושחלת וחלבנה, כל אחד לקח, עשו כל מיני שטויות, ולפני שהם יוצאים, אז בדרך, מהבית לחצר, ומהחצר לחנייה, הם עוברים בחצר, פתאום הוא רואה איזה פסלון משיש, משהו מדהים, עם שילוב של קריסטל וכל מיני דברים נוציצים שהיה מונח בגינה. מצא חן בעיניו, הוא פשוט הרים את זה, ולקח את זה אליו. אשתו שהייתה שם אומרת לו, אורי, מה, נהיית גנב?
אמר לה, לא, השיר הזה לא חסר לו כלום. הוא... מה, זה מה שיפריע לו? בטח הוא לא ישים לב. אז אשתו אמרה לו, מה אתה משוגע? מה אתה גונן? תחזיר את זה. הוא אמר לה, למה להחזיר? למה להחזיר? מה? אלוקים נתן לו את זה? מי זה? הוא לא ימין בכלל באלוקים. המזל, הגורל נתן לו? עכשיו הגורל נתן לי. מה הבעיה? אשתו עשתה לו הפגנה, חסמה לו את הרכב באמצע הכביש, יושבת, אני לא זזה מפה עד שאתה לא מחזיר. אומר, כשהוא החזיר את זה, כי היא רצתה, אומר, אבל מאותו יום התחלתי לחשוב, למה לא לגנוב? תן לי סיבה אחת. או, כי זה לא אנושי, כי בן אדם עבד על זה, אז מה? גם אני עבדתי, אתה יודע איזה קשה זה לגנוב? זה העבודה שלי, למה לא? למה לא, מה? תסביר לי, למה לא? כי זה שלך, מי המחשב שלך? כי אתה עבדת על זה? לא, אז גם אני עכשיו עובד על זה. כי זה לא אנושי? מי החליט? אני אומר לך שכן. אתה מחליט, אז אני לא חושב שאתה טועה. וזה הניצוץ הראשון שהתחיל לבאור בו, להבין למה אנשים מתקבל להם הדעת לא לעשות את הדברים האלו בין אדם לחברו. למה לא לפגוע? למה לא להעליב? למה לא לרדת? למה לא להשפיל? למה לא לצחוק? למה לא לבזות? אז אם בן אדם מבין שיש תכלית לחיים אחרת, אז הוא מבין למה להימנע מכל הדברים הללו, אבל אם אין תכלית לחיים, אז למה לא לעשות עד הסוף? תהנה עד הסוף. תשפיל, תצחק, תבזה. כל זמן שאתה נהנה, תהנה. ברגע שאתה מחליט לסבול, מתחיל לסבול, מה תעשה? ההזדמנות הראשונה תתאבד. למה? כי אם אין תכלית לחיים, וכל התכלית זה בינתיים ליהנות, לגנוב, לעשות את מה שבא לנו בראש, אז תתאבד. למה לסבול? חבל, הרי אין כלום. ואנחנו רואים שאנשים לא מתאבדים, כי אנשים מבינים משהו אחר. וגם אלו שמתאבדים, זה לא בגלל שכאב להם השן. היה להם איסורים נוראים. אבל בן אדם כואב לו משהו. תפסיק את הכאב על המקום. מה הבעיה? אין כלום אחר כך. אתה לא נהנה. תתאבד. זהו, מה? אתה לא נהנה. אתה, האדם הזה מסכן לא הומלס. למה להמשיך ללד את החיים? למה? מישהו פגע בך? או תירה בו, או תירה בעצמך. זהו, למה אתה ממשיך הלאה? בשביל מה? ואם אנחנו נתבונה נראה בדיוק בהמשך הפרשה, בפרק כ"ה, פסוק כ"ב, אחרי שרבקה קיבלה את ההיריון, והתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. רש"י אומר, מה זה למה זה אנוכי? אם כן, גדול צער העיבור, כל כך קשה להיות בהיריון, אז למה אני מתפללת כל כך על הריון? אומר האור החיים הקדוש, אין הדעת מסכמת עליו שתמאס הצדקת בהריונה לצד הצער. אומר, מה שרש"י אמר, קשה להבין. למה? כי כשהיא הולכת לדרוש את השם, ואומרים לה שני גויים בבטנך, שני לאומים ממאייך ייפרדו, מה עוזר לה? מה, הכאבים פחתו? בא בן אדם, אומר, יש לי כאבים נוראים בבטן. עושים לו בדיקה, וואה, השם ירחם, יש לך מחלה במעיים. או, תודה רבה, עכשיו אני רגוע, עכשיו לא כואב לי. עכשיו שאתה יודע מה, עוד יותר כואב, עוד יותר בעיה, עוד יותר, מה הרגיע אותה? מה הרגיע אותה כשאמרו לה, אם הכאב היה פיזי? אומר האור החיים הקדוש, פשט אחר. הפשט, והתרוצצו הבנים בקרבה, הבנים מתרוצצים, כביכול מתרסקים לה בבטן, היא מרגישה שהוולדים, הוולדות שלה, לא מחזיקים מעמד, הם כמו מתרסקים. אז היא אמרה, רגע, רגע, לא יכול להיות שאלוקים עשה נס על שקר. אתה עושה נס, רבקה הייתה הכרה, זה מה שכתוב לפני כן פסוק א', ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. אז היא אומרת, רגע, למה נהיה פה נס? למה נהיה פה נס? כדי שהבנים ימותו לי בבטן? לא יכול להיות. לכן היא הלכה לקבל ברכה שההיריון יחזיק מעמד. אבל לא על הכאבים הפיזיים.
ואומר האור החיים משפט, כי הצדיקים יסבלו צער גדול בעולם הזה לתכלית טוב ונצחי. אומר, לא יכול להיות שהצדיקים יתלוננו על איזה כאב או על איזה סבל. לא, לא, זה לא צדיק. מה שהיא הלכה לדרוש את השם, לא בגלל הכאבים הפיזיים. היא חשבה, אמרה, איך יכול להיות שיהיה נס לשקר? כנראה צריך עוד תפילות. אז בוא נלך לקבל תפילות. בוא נלך לקבל ברכות. זאת אומרת, אלוקים לא עושה ניסים סתם, וזה מתחבר בדיוק למה שפתחנו בתחילת הפרשה ואמרנו. צרה עמנו מאבי מלך נתברה שרה. אתם משוגעים? אתם משוגעים מאבי מלך נתברה שרה. מה אלוקים עושה? נס לעברה? עושה נס לאבי מלך? מה ההיגיון? והיא הלכה ותלך לדרוש את השם. זה משתלב ומסתדר לפני כן, בפסוק כף א', פסוק לפני כן שכתוב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הקראי, ויעתר לו. אומרים חזל, ורשי מביא את זה על הפסוק, ויעתר לו, לו ולא לה. שאין דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. לפיכך לא ולא לה. מה הפשט? יצחק אבינו, הפשט הפשוט מתפלל. רבקה גם מתפללת. הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה של יצחק. למה? כי הוא צדיק בן צדיק, והיא צדקת בן בעייתים. שמעתי היום פשט מדהים, בשם ספר צרור המור. אומר, תקשיב, תקשיב, מה קרה? אומר, רבקה חששה מאוד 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 מהילדים שלה. למה? אומר, ידעה שיכול לבוא איזה עשיו, איזה עשוויקו כזה. ואני מוסיף כי הגמרא בבבא בתרא בדף קי כותבת שרוב בנים דומים לאחיהם. דף קי עמוד א' בבבא בתרא. אדם מתחתן עם אישה, אומרים חזל, תבדוק את האחים שלה. מי האחים שלה? האחים שלה בעייתיים? תיזהר. החזוני שומר שהיום השתנו התוואים, לפעמים בן אדם יכול להתקלקל מבחוץ, זה לא מראה על החינוך. והתורה אומרת וצועקת, ולרבקה אח ושמו לבן, בר מינן, לבן הארמי הרשע הזה, אבי אבות הטומאה, אבי המחשפים, אבי הרשעים, אבי השקרנים, אבי הגנבים, אבי הפרוצים. אז רבקה אומרת, רגע, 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 מה יהיה עם הילדים שלי? מה יהיה איתם? לכן מה רבקה עשתה? רבקה התפללה שלא יהיו לה ילדים. היא פחדה. לא צריך ילדים. אבל יצחק מה התפלל? לנוכח אשתו. מה זה לנוכח? בדיוק הפוך. כנגד אשתו. שכן יהיו לה ילדים. אנחנו צריכים לעשות את התפקיד שלנו. אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, או, מכיוון שלא יהיה לנו חלילה ילדים צדיקים, אז לא, לא, לא נביא ילדים. אין כזה דבר. ומה אומר הכתוב? דבר מופלא. ויעתר לא, למי? ליצחק. ולא לה. קיבלה ילדים. קיבלה ילדים, פתאום שומעת, יש רעשים, יש אקשן, יש דברים, בעיה. מה קורה? הולכת ואומרים לה, אל תנגי, יש לך אחד צדיק, אחד רשע. אז זה יפיץ את דעתה. לפחות אחד צדיק. הייתה בטוחה שעל הפנים, הכל הסחורה תצא זבל. זה מראה לנו את הצדיקות הנוראה, שהיא לא רצתה להביא ילדים שלא יהיו ילדים רשעים, וזה בדיוק מה שהגמרא בברכות, בדף י' עמוד א' מספרת, על חזקיה המלך, שחזקיה המלך לא רצה להתחתן, אמר לו ישעיה, כי מת אתה ולא תחיה, כי מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה לעולם הבא, בגלל שאתה לא מביא ילדים לעולם, אתה לא מתחתן. אמר לו, אבל אני ראיתי ברוח הקודש, הילדים שלו יהיו רשעים, אני לא רוצה להביא ילדים שהם מכעיסי השם.
אומר לו ישעיה הנביא, תגיד לי, מה אתה מתערב בחשבונות שמיים? בעדי כבשי דרחמנה, למה לך? מה אתה מתערב? אמר, טוב, אם ככה תביא את הבת שלך, הבת של הנביא, הבת של גדול הדורים, המלך הצדיק, צדיק וצדיק, נתפלל שיצא. מסכן, יצאו לו שתי בנים רשעים. אחד מהם מנשה, צדק. אחד מהם מנשה, יש מדרש שאומר שהוא סחב אותם על הגב, כל יום היה לוקח אותם על הכתפיים, ו... באחד מהדרכים שהוא לוקח אותם לתלמוד תורה, הוא שומע אחד אומר לחבר שלו, לאח שלו, הקרחת של אבא שלנו ממש מתאימה למזבח שאפשר לשחוט עליו קורבנות לעבודה זרה. איכשהו שמע את זה, חוות אותם בקרקע. אחד מת, אחד ניצל. זה שמת, מת. זה שניצל זה מנשה. שהכניס צלם בהיכל, עשה כל הזוועות הנוראות. אז הצדיקים פחדו מזה. עכשיו בואו נחזור חזרה. רבקה מתפללת שלא יהיה לה ילדים כדי שהיא לא תכעיס את השם, שלא תביא עוד בלגן לעולם. וזה כל כך מתאים עם המדרש רבה שמביא על אברהם אבינו, שהוא אמר, והנה בן ביתי יורש אותי, אתה הבטחת לי זרע, אין לי לא נתת זרע, ובן ביתי יורש אותי, אומר המדרש רבה, אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, אם חלילה יש לי בן, יצריך לצאת לי בן רשע, שבן ביתי יירש אותי. שאליעזר יהיה, הוא יהיה הממשיך שלי. לא צריך ילדים. לכן פותחת התורה ואומרת, ולתולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, התפילה שלו התקבלה, אברהם, יצחק, צדיקים, קדושים. וגם רבקה ממשיכה את השושלת. אומרת, אני מתפללת שלא יהיה ילדים כדי שלא התקלקלו. בתקופת ההשכלה, היה הרבה מגדולי ישראל שלא היו בעד זה שאנשים יביאו ילדים. מי שאין לו ילדים שלא יתפלל, שלא יעשה טיפולים. למה? אם תביא ילד, לא בטוח שהילד הזה יצא יהודי. עדיף, אז אל תיגע. משמיים מרחמים עליך שלא יהיה לך ילדים. זה בעצם אנחנו מבינים שהצדיקים מבינים מה התכלית של החיים. התכלית של החיים זה לא להביא ילדים וזהו, לזרוק אותם. התכלית של החיים זה לא להביא וליהנות. אנחנו רואים פה את חוט השני, את הדבר המחבר בין כל הדברים הללו. לכן הצדיקים, מה שחשוב להם זה לא הילדים, מה שחשוב להם זה לא האיסורים, מה שחשוב להם זה דבר אחד. איך מרבים כבוד השם בעולם? בשביל זה התכלית. ולכן כשהיא שמעה, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאיך יפרדו, וכו' וכו', ורב יעבוד צעיר. ומי זה הצעיר? הצעיר זה הטוב? או חזק וברוך. בסדר, לפחות יש לי תכלית להביא לעולם. לפחות יש לי משהו להביא לעולם. אבל אם אנחנו נשים לב, נראה שהדרך הזאת, הדרך הטעים של האנשים הרשעים שהם ליצנים, שהם צוחקים, שהם מבזים, שהם משפילים, זה בדיוק היה הדרך של עשיו. ויגדלו הנערים, פסוק אף זין, ויהי עשיו איש יודע עצה איתי שדה, ויעקב ישתם יושב אוהלים. היה הרב שבדרון אומר שאם עשיו ייכנס היום לבית מדרש, כולם ירוצו לכבודו, ינשקו לו את היד. אדוננו, מורנו ורבנו. אומר למה? היה לו שטריימל גדול, היה לו... אני רק מאדמור. הוא לא היה... כולם אומרים, מה היה עשיו? בטח קעקועים, טרקטורונים, סמים, לא. הוא אומר, אותו דבר הוא היה נראה. רק מה? הוא עושה את כל האבונות שבעולם. למה? כי עשיו אומר, לא אכפת לי תכלית החיים. לא אכפת לי תכלית החיים. לא אכפת לי, וזה מה שהוא אומר לו... בפסוק למד ב', הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בחורה. רשעים מה אומרים? היום נאכל ומחר נמות. עזוב אותי, תן לי היום ליהנות, מחר נמות, נגמר. אבל יעקב מה עושה? יעקב בא ועובד קשה ויושב, איש יושב טעם, יושב אוהלים. מה? למה? הוא מבין את התכלית של החיים. הוא ממשיך את המסורת של אברהם, יצחק, יעקב, שרה ורבקה. כשבן אדם בא כל בוקר ואומר, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, שלוש פעמים ביום, מה אתה מזכיר אותם? האם אתה מבין את התכלית החיים, שהתכלית שלנו בחיים זה לא לאכול ולשתות וליהנות ולגמור? או שלא, שלא. התכלית של החיים היא כן ליהנות. מה אתה מבין? מה התכלית? אם אתה מבין שהתכלית של החיים זה לבוא ולהטיב עם אחרים, ולקרב אותם לתורה, ולהגדיל את כבוד השם בעולם, ולהבין למה אתה פה,
אז אתה יכול להגיד אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אבל אם לא, אז אולי תגיד אלוקי לבן, אולי תגיד אלוהי לבן, אלוהי עשיו, אתה יותר שייך אליהם. אלוהי הליצנים שצחקו על אברהם אבינו. וזה באמת, כשהם אומרים לעשיו, אתה מוכן למכור את הבכורה? בעד מה? בעד איזה פרוסת לחם ונזיד עדשים. תביא, מה אכפת לי? מה אכפת לי? יש היום אנשים טיפשים. אומרים, אני לא מאמין בעולם הבא, מוכרים את העולם הבא שלהם. אין לזה תוקף הלכתי, יש לזה מחלוקת, אבל להלכה אין לזה תוקף הלכתי. אבל מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה לא מאמין בכלום. יש סיפור. אחד מהחסידים הגיע לתלמידו של הבעל שם טוב, שהיה ממשיך אותו, ואמר לו, אני צריך להתחתן. אני צריך לחתן את הבת שלי, אין לי שום כסף. אמר לו, לך לאכסניה פלונית, לפונדק הזה, תהיה שם, משם תבוא הישועה. טוב, הוא מגיע לשם, יושב באכסניה, קורא תהילים, אין לו מה לעשות. פתאום מגיעים חבורה של ליצנים, של סוחרים, כנראה הגלגול של אותם ליצנים שצחקו על אברהם אבינו, הם הגיעו לשם. ועושים צחוקים, וזה, וזה, וזה. פתאום הם רואים איזה חסיד, תמים כזה. אמר, אחד, בואו נעשה צחוקים. אומר לו, חסיד הזה, מה אתה סוחר? מה אתה עושה ביזנס? אומר, אני אין לי כלום, אין לי ביזנס, אין לי כלום. איזה מצחיק, אומר לו, אתה רוצה לעשות איתי עסק? בוא, אני מוכן למכור לך את כל העולם הבא שלך בעד כל הכסף שיש לך בכיס. אמר לו, אין לי כלום, יש לי רק קוואטר אחד. כמה זה? 10% מדולר? זה עד מה שיש לי. אמר לו, אין בעיה, אני מוכן. אמר לו, אתה מוכן לתת לי חתימה על זה שטר? כן, בטח. והם צוחקים, צועלים, מוכר את העולם הבא. כשהוא חזר הביתה, אותו סוחר אמר לי, אשתו, את לא יודעת איזה צחוקים היה היום באכסניה. מה קרה? ומחרתי את העולם הבא שלי בעד קוואטר, איזה יהודי תמים אחד. איך שאשתו שמע את זה? הלכה, לקחה את המזוודה, פתחה אותה, שמה את כל הבגדים שלה, אומרת לו, אני הולכת לאבא שלי. מספיק אתה רשע ומושחת ולא קם ולא מתפלל ולא כלום לא רואה אותך. עכשיו גם עולם הבא, אתה גוי. גוי, אני לא רוצה לחיות איתך. וואי, איזה סיבוך. תירגעי, אני אלך יביא את זה ממנו, אל תדאגי. הלך אליו. הלו, תחזיר לחזרה, קח את הקוואטר. אמר, לא רוצה את הקוואטר, לא רוצה. יש לי עולם הבא, תגיד לי, אתה משוגע? לא מוכר. אמר, מה זה לא מוכר? מה? תמכור, אתה יודע מה, קח דולר. אמר לו, מה פתאום? קח 10 דולר, לא? אמר לו, תגיד לי, מי הרב שלך? למי אתה שומע? אומר, האדמור זה וזה. בוא נלך לאדמור. הולכים לאדמור. האדמור אומר לו, תקשיב, עשית עסק טוב, אל תמכור את העולם הבא. אומר לו, מה אל תמכור? זה שלום בית, אשתי זרקה אותי. אומר לו, תקשיב, אם אתה רוצה שימכור לך את העולם הבא, תשלם את כל ההוצאות של החתונה של הבת שלו. אמר לו, הרב, הגזמת לגמרי. אני צריך לשלם 600 רובלים של זהב בעד איזה... מה פתאום? לא, אין בעלך. הוא הולך, מגיע עד הפתח של הבית שלו, רואה את אשתו מהחלון ככה עם האף עצבנית. אומר, בוא, עזוב, ברח חזרה לרב. אומר לו, תקשיב, הרב, אין בעיה, קח את 600 רובלי זהב, בבקשה, סליחה, תביא את השטר, קרה, רץ אשתו, הנה. רגע, הוא אמר, איזה מין סוחר אני? חייב לחזור לרב. אומר לו, תגיד לרב, זה פייר, זה היהדות, זה התורה, אין לכם דיני הונאה, אתם הדתיים, גנבים. הוא קנה את זה ממני בקוואטר ובקוואטר, ואתם עכשיו 600 דינרי זהב. זה לא 600%, זה פי כם. וצורק, אמר לו הרב, חכה, בוא, אני אענה לך פשוט. זה לא הונאה, זה לא כלום. כי כשמכרת את העולם הבא שלך, באמת, זה מה שהוא היה שווה. אבל אחרי ששילמת עליו כל כך יקר, הוא באמת שווה ככה. אחרי שהראית שאתה מוכן לשלם עליו 600 דינרי זהב, הוא באמת, עלה לו המחיר. זה המחיר, זה לא גניבה. זה בדיוק האדם שיודע מה התכלית של החיים. בן אדם מבין, מה אתה, עשיו או שאתה יעקב? אין אדם שירצה להידמות לעשיו. למה לא? עשיו נהנה, אוכל, שותה, רוצח, נועף, עושה את כל העינוגים שבעולם. אבל הוא עשיו. השם יציל אותנו שבעזרת השם נזכור ונדע מה תכלית החיים. ולא נתבלבל בשטף ובמרוץ של החיים, אמן כן יהי רצון.